איש חביב במיוחד. רגע, ג'וני, ג'וני חישגוז... טוב, נו. ג'וני חישגוזים. איזה שם. הידעתם? שם מחייב. ג'וני חישגוזים, אתה איתנו? אני מוציא לך את המיצים, אני מביא את הטיני. יו! חישגוז! ג'וני חישגוזים, שלום לך? מתחשגז. ג'וני, מה קורה? שוטר קטן שלי, אולי תיתן לי תוך שוטר קטן אחמה, עובד עם כל אחד, אולי, אולי, אולי חגז אותי. אני חש שתפסנו את ג'וני חישגוזים בקטע פחות זה, אבל בוא נציג את הסרטונים, אולי נבין, אולי נציג את הקשר איתו. מה קורה לחופרים? עשיתם אותי רעב. הכל בסדר, ג'וני? הכל חישגוז, הכל בפרק... חגיגה, חכה רגע ככה איתנו, ג'וני, אני רוצה להראות כמה סרטונים שלך. שוטר קטן נחמד, הבאת לי את הדוח. שוטר קטן נחמד, הבאת לי את הדוח. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף לקבל דוח. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף לקבל דוח. שוטר קטן נחמד, תרקוד איתי, אולי תרקוד איתי. שוטר קטן נחמד, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי, אולי תיתן לי דוח. אולי, אולי, אולי תיתן לי דוח. שוטר קטן נחמד, אולי תיתן לי דוח. שוטר קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי, אולי. ג'וני חישגוזים, נצליח לדבר איתך על הסרטונים האלה ששתפו את הרשת? טוב, אני חש שלא נצליח לדבר עם ג'וני חישגוזים. כן. ג'וני, תהיה איתנו לחצי דקה. סרטונים שאתה מעלה לרשת הופכים להיות ויראליים. מה הסיטואציה? או, פלא גדול. הסיטואציה היא שמתחילת הקורונה, שוטרים מאוד אוהבים את האנרגיה שלי כנראה ואת האוטו שלי, והם כל פעם יש להם תירוץ אחר לחבור אליי. ולחפש כל מיני דברים, וכל פעם זה בתירוץ אחר. ופעם, בעברי, הלא רחוק, הייתי מאוד, מה שנקרא, מתחשגז מזה ומתעצבן מזה. ועכשיו החלטת לשיר. לשיר לשוטרים. וכן. תגיד, איך התגובות שלהם? זה נקרא מהפכה של שמחה, המתקת הדינים. תגיד, ו... במקום להתעצבן, מתחילים לרקוד. ג'וני, ואיך השוטרים מגיבים לזה? אז בפעמים הראשונות שעשיתי את זה, אז במקום כעס רקדתי, אבל עדיין הם לא היו איתי, ובפעם האחרונה היה עוד יותר שלב במהפכה של שמחה, שהשוטרים מחדי הבחנה הסתכלו, ויראו שהוא מחייך, ואחרי זה הוא ישב איתי לקפה, והוא רוצה לבוא למסיבה שאני מארגן סופה שבת, הם גם מוזמנים. טוב, חגיגה גדולה. דודוב, מה רצית לשאול את ג'וני חישגוזים? פחות לשאול, יותר, תראה, זה מאוד נחמד שיהודי שמח וכו' וכו'. אני פחות בעד לרקוד ולצחוק ליד שוטרים. השבוע חטפתי 1,000 שקל ושמונה נקודות. אני אגיד לך מה, יש מסר, יש מסר. ואמרתי לשוטר, מגיע לי, תן לי את הדוח, רק תשחרר אותי מהר כי אני ממהר לעבודה, וזהו. צריך להיות כבוד מינימלי לשוטרים, אבל שוב... וזה לא זה, זה לא שהוא מכבד את השוטרים, זה שהוא רוקד לידו, זה לא... אני פחות בעד לצלם. השוטר אף על זה. אני אגיד לכם משהו, יש מסר בדברים האלה, בגלל זה העם אף על זה. בקטע שבמקום לקחת משהו שיכול להרוס לי את היום ולהכניס אותי לעצבות ולדיכאון כמו דוח, להתחיל לרקוד, זה נקרא המתקת הדינים. רבי נחמן אומר, המתקת הדינים. להתחיל לרקוד, וזה הסיפור של פורים, מהפכה של שמחה, ואז לא רק שאתה עצוב מהדוח, אתה מאושר כשמגיע הדוח, אתה מתחיל לרקוד, פלא גדול, חישגוזים של שפע, קונחיות של גאולה. בוא נגיד שעדיף שיצלם סרטון עם המשטרה שהוא צוחק ורוקד מאשר מקלל את השוטרים בזה שנתנו לו דור. מי אנחנו, עדי ויוסי, מי אנחנו שנגיד ליהודי שמח להפסיק לשמוח? ג'וני חישגוזי, נכון, אמרתי. נמשיך לעשות שמח. חג שמח, שיהיה לך לבריאות. כל טוב, אנחנו יוצאים.